במרחק של יותר מ-6,000 שנות אור מפני כדור הארץ, כוכב ניוטרונים שמסתובב במהירות ונקרא פולסר האלמנה השחורה, מפציץ את שותפו הננס החום בקרינה, כשהשניים חגים אחד סביב השני כל תשע שעות. אם עומדים על הפלנטה שלנו, אתם אולי חושבים שאתם רק צופים בבלט תעלים הזה, אבל למעשה, שני הכוכבים מושכים אתכם כלפיהם. ואתם מושכים חזרה, מחוברים ממרחק של טריליוני קילומטרים על ידי גבידה. הגבידה היא הכוח המושך בין שני גופים עם מסה. כל שני אובייקטים עם מסה. מה שאומר שכל עצם ביקום מושך כל עצם אחר. כל כוכב, חור שחור, אדם, סמארטפון ואטום, כולם כל הזמן מושכים אחד את השני. אז למה אנחנו לא מרגישים נמשכים למיליארדי כיוונים שונים? שתי סיבות: מסה ומרחק. המשוואה המקורית לתיאור הכוחות הכבידתיים בין שני גופים נכתבה על ידי אייזיק ניוטון ב-1687. ההבנה של מדענים על הכבידה התפתחה מאז, אבל חוק ניוטון של הכבידה האוניברסלית הוא עדיין קירוב טוב ברוב המקרים. הוא אומר כך: הכוח הכבידתי בין שני עצמים שווה למסה של אחד כפול המסה של השני, כפול מספר מאוד קטן שנקרא הקבוע הכבידתי, ומחולק על ידי המרחק ביניהם, בריבוע. אם תכפילו את המסה של עצם אחד, הכוח ביניהם יוכפל גם הוא. אם המרחק ביניהם יוכפל, הכוח יקטן פי ארבע. הכוח הכבידתי ביניכם לבין כדור הארץ מושך אתכם למרכזו. כוח שאתם חווים כשאתם נשקלים. הבה נגיד שהכוח הזה הוא בערך 800 ניוטון כשאתם עומדים בגובה פני הים. אם תטיילו לים המלח, הכוח יגדל בכמות מזערית. ואם תטפסו לפסגת הר אברסט, הכוח יפחת, אבל שוב, בכמות מזערית. טיסה גבוהה יותר תיצור ירידה חדה יותר בהשפעה של הכבידה, אבל אתם לא תברחו ממנה. הכבידה נוצרת משינויים ביקום המרחב זמן. שלושת המימדים של חלל ועוד זמן שמתעקמים סביב כל עצם שיש לו מסה. הכבידה של כדור הארץ מגיעה לתחנת החלל הבינלאומית, 400 קילומטר מעל פני כדור הארץ, עם כמעט העוצמה המקורית שלה. אם תחנת החלל הייתה נייחת על עמוד עצום, עדיין תחוו 90% מהכוח הכבידתי שם שתחוו על הקרקע. אסטרונאוטים חווים חוסר משקל, רק בגלל שתחנת החלל כל הזמן נופלת לכדור הארץ. למרבה המזל, היא חגה סביב הפלנטה מהר מספיק שהיא אף פעם לא פוגעת באדמה. עד שתגיעו לפני הירח, במרחק של בערך 400,000 קילומטרים, גבידת כדור הארץ תהיה פחות מ-0.03% ממה שאתם מרגישים בכדור הארץ. הכבידה היחידה שתרגישו תהיה של הירח, שהיא בערך שישית מעוצמתה של הכבידה בכדור הארץ. התרחקו אף יותר, ומשיכת כדור הארץ עליכם תמשיך לפחות, אבל לעולם לא תגיע לאפס. אפילו מחוברים בבטחה לכדור הארץ, אנחנו נתונים למשיכה חלושה של גופים שמימיים מרוחקים, וכאלה קרובים על כדור הארץ. השמש מפעילה עליכם כוח של ברך חצי ניוטון. אם אתם במרחק של כמה מטרים מסמארטפון, תחוו כוח הדדי של כמה פיקו ניוטונים. שזה בערך אותה משיכה ביניכם וגלקסיית אנדרומדה. שנמצאת במרחק של בערך שתיים וחצי מיליון שנות אור, אבל מסיבית בערך פי טריליון מהשמש. אבל כשזה מגיע לבריחה מהגבידה, יש פרצה. אם כל המסה סביבנו מושכת אותנו כל הזמן, איך הגבידה של כדור הארץ תשתנה? אם תחפרו מנהרה עמוק מתחת לפני השטח, בהנחה ותדאגו לא להצלות או להימעך, אם הייתם מרוקנים את המרכז של כדור ארץ ספירי מושלם, מה שהוא לא, אבל הווה נניח שהוא כן, תחוו משיכה זהה מכל הכיוונים. ותהיו תלויים, חסרי משקל, ותרגישו רק את המשיכות הזהירות מגופים שמיימים אחרים. אז תוכלו לברוח מכבידת כדור הארץ בניסוי מחשבתי כזה, אבל רק אם תיכנסו ישר לתוכו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.